בוקר טוב, שבת שלום, שעה שנייה של ילד דודס, כאן ברדיו לב המדינה, 91 FM, 93.3 FM באשדוד והסביבה. אני חני גדסי ואני כאן עם אורח דודי פטימר. בוקר טוב לך דודי. בוקר טוב, כן. או, נחמד לשמוע אותך. אנחנו פתחנו עם שיר שנקרא בת הדייג, מרים אביגל, המילים של בנימין אביגל, נכון? הלחן של מרים. כן, בעלה. ובעלה, ו... רק נאמר שמי שחידשה את השיר הזה, זו היא... ירדנה ארזי, אחת מהיחידה. היא חידשה את השיר הזה, ואנחנו נקדיש את כל השעה הקרובה למרים אביגל זכרה לברכה, שנפטרה ביום שישי האחרון, 21 באוקטובר 2016, הייתה בת 80. כן, ממש בת 80. ואתה רוצה להציג את עצמך בפני המאזינים? אני עוסק בחקר מוזיקה, בתיאור מוזיקה ישראלית. מתעד את האמנים הוותיקים לצד הצעירים, ולמעשה אל מרים אביגל הגעתי זמן קצר לפני מותה, כשהייתה עוד בבית החולים, הרגישה קצת בודדה מבחינת תקשורתית, היא סיפרה לי על הכאב שהיה לה שלא זוכרים אותה ולא משמיעים את שיריה. ולמעשה בביקור הזה היא שרה לי את השירים שלה וסיפרה לי את הסיפורים מאחורי השירים. הבאתי לך קטע שבו היא מספרת על קצת נולד בת הדייג שלמעשה נכתב על ביתה אלומית. בוא נשמע. תקשיבי, הייתה כוכבת הילדים הראשונה בישראל, אפשר לומר. נכון, לפניה הוקלטו שירי ילדים, כמו ששמעת מקודם את ישראל יצחקי ויפה ארוכוני הקליטה. אבל מרים אביגל הייתה ממש סטארית של הילדים, היא נועדה ממש לילדים, היא בנתה את הקריירה שלה לילדים. לכן בשנים מאוחרות יותר, שכבר המקצבים השתנו, אז היא כבר הייתה פחות רלוונטית לקהל. אבל בין סוף שנות ה-50 לתחילת שנות ה-60, היא הוציאה אין ספור תקליטים, לפחות הקליטה מעל 200 שירים. שירי ילדים אני מדבר איתך. טוב, אין לנו את זה. ברור. אולי אחד שלנו. שמענו את בת הדייג, שזו הבת שלהם, נכון? של בנצ'ו, נכון? בנצ'ו, כן, בנימין אביגל. זה נחמד שאיזה גורם יכולים לכתוב שיר על הבת. לגמרי, וגם זה היה אחד הלעיתים הגדולים של שנות ה-50. אם אתה משווה את זה היום, זה דרך השלום בוא נגיד. זה ממש הפך את המדינה באותה תקופה. הזכירה שם את המורה למוזיקה שלה. עמנואל זמיר. זמיר שגילה אותה, ומרים אותה לבמות, ו... הוא היה מסתובב עם טנטר ירוק. כן, מה הסיפור באמת? לא סיפרת על השם. הוא היה... עמנואל זמיר, הוא קודם כל נציג אותו, שהוא אחד המלחינים הבולטים בזמר העברי בשנות ה-50. הוא היה למעשה מורה למוזיקה, שנהג להסתובב עם טנדר ירוק וללמד את הילדים לשיר את שיריו.
דבקה רפיח, דבקה חמור וכל מיני שירים כאלה. וגם אביגל למדה אצלו, כשהייתה בבית הספר, הוא היה מורה למוזיקה שלה, ולמעשה הוא לקח אותה תחת חסותו, הייתה בת תיכוכב, והוא לקח אותה עם הטנדר להופיע בפני, אתה יודע, תלמידים, להפיץ את שירה. אז לא היה רדיו יותר מדי פופולרי, אז הוא היה נוסע מבית ספר לבית ספר ומפיץ את השירים שלו. ככה, בלי תמלוגים, כן? ושם למעשה היא קיבלה את השפשוף המקצועי שלה, והוא כבר הכיר אותה לחבורת האש, זאת הייתה חבורה של החבורה. כן, סולימן הגדול. כן. תגיד לי, זה נכון שקראו לה שם כינוי מיקי? כן. כן? מי קרא לה מיקי? פשוט נולדה ככה, אתה יודע, זה כינוי, מרים לאון היא נולדה. כן, מרים לאון. ומיקי זה היה הכינוי שלה, גם בתקליטים הראשונים שלה, עוד לפני שהיא נקראה אביגל, היה רשום מיקי לאון. כן. ואתה יודע באיזה תאריך ממש נולדה? תאריך מדויק? שמע, זה קשה לדעת, כי בתקופה היא, אתה יודע, לא התקודו כל כך על גילאים. היא בעצמה סיפרה שהיא נולדה בשנת 38. אה, 38. והבת שלה תקנה לזה שהיא נולדה ב-36. אז תמיד, אז אי אפשר כל כך לדעת בדיוק את התאריך. טוב, בוא נשמע עוד שיר. ביקשת לשמוע את כולם קוראים לי בובה. כן, זה נחשב לאחד מאיתי הילדים של מרים אביגל. בוא נשמע אחד, מודעת. כמה ביצועים יש לשיר? כן, המקור זה של נחמה הנדל, הוא נתן בצל ירוק. כן, בצל ירוק. בוא נגיד שנעמי שמר כתבה והתחילה את השיר הזה. זמר מודד, ויש ביצועים של בצל ירוק, נחמה הנדל, מקהלת צדיקו, רל ונעמה, הדודאים, רל ונעמה, יש עוד, צילה דגן, יש עוד, שמענו את מרים אביגל. נכון, ולמעשה השיר הבא שמכרתי הוא באותו הקשר של רל ונעמה, של נחמה הנדל, אפשר לומר. אנה הלך דודך, למעשה שיר שנכתב עבור רל ונעמה, רן אלירן ונחמה הנדל, שהיו צמד פולק בשנות ה-50, והשיר הזה נכתב למעשה לצורך הופעה של הצמד בתוכניתו של אד סליבן, שהוא שדר אמריקאי, שלמעשה גילה את אלוויס פרסלי ואת חשף את הביטלס, והם הוזמנו להופיע אצלו בארצות הברית, והשיר שהם בחרו להופיע איתו בטלוויזיה האמריקאית זה אנה הלך דודך, ומרים אביגל עשתה לזה קאבר מאוד יפה. אנה בנה דודך, בוא נשמע את זה. או, עם התקליט. כן, חריפה. אין על הפסם הזה. שיר פורים, מרים אביגל. אנחנו הקדשנו שעה שלמה למרים אביגל, זכה לברכה, שהלכה לעולמה ביום שישי האחרון, 21 באוקטובר 2016. ואנחנו עוד נשמיע שירים שלה פה, בתוכנית ילדודס ורדיו למדינה. אנחנו סיימנו להיום, ואני רוצה להגיד תודה רבה רבה לשרון אחד. שהפנה אותנו אליך, דודי פטימר. תודה לשרון אחד. תודה לך, דודי פטימר. תודה לאבא, אבי פטימר. אתה רוצה להגיד דבר סיכום? כן, אני רוצה לבקש שיוסיפו להשמיע את שיריה של מרים אביגל ואמנים כמותה, גם אחרי שהם הולכים וגם בעיקר בעודם בחיים, כי זה, לנו זה משהו ממש קטן ולהם זה עולם ומלואו. ואנחנו מסיימים בדרך לתבור, שזה שיר שכתב בנימין אביגל, בעלה, הכין שמו וייספיס, שהוא למעשה ידיד המשפחה, והוא כתב גם את סימונה מדימונה, שזה היה שלאגר היסטרי באותן שנים של שנות ה-50. שבדרך לתבור בעצם זה השיר השני הכי מוכר של מי... כן, בדרך לתבור בבת הדייגל, שירי הדגל של אביגל. ואפשר להגיד גם שדקמן מבצע את השיר הזה. נכון, כמובן. גרסת פיסוי. ואני חושב שאנחנו פה בילדודס 7 שנים, אני לא מוכן לשפוח אף אחד, אני חייב להשמיע את הישנים כמו את החדשים. תבורך על כך. לא, באמת, איזשהו חוק בשבילי, אי אפשר לשפוח את הדבר שלנו. ברור. לנו עתיד, כך אני אומר. תודה רבה לך, דודי, על הכל, ואנחנו נשמע לסיום, כמו שאמרת, את בדרך הטובות. מרים אביגל, זכרה לברכה, 21 באוקטובר 2016. אני חותם כאן עם השיר הזה ומאחל לכולנו שבת נפלאה, שבת מקסימה. אנחנו נפגש בשבת הבאה, ילדודס 7-9 כרגיל. אל תשכחו להעביר את השעה אחורה, שעה אחורה בלילה. אנחנו עוברים לישון חורף, ואנחנו נפגש גם ביום ראשון, נעים על הבוקר, 7-8. אני חני גדסי, להתראות שבת שבת.
כן, עשה תמונה מסודרת. כן, כן.